הדבר הזה שאני אוהב כאן לעשות, שזה להיפתח איך אנחנו יכולים לנשום ביחד ולרקוד ביחד. אני נפגש עם כל המקומות החשוכים שלי והמוארים שלי, ואני יכול לעשות שם תנועה. וכל הסיפורים שעולים לי, איך אפשר להגיע למפגש של הלב, למפגש של הנשמה? איך אפשר ליהנות, איך אפשר לשחק? זה המון המון אהבה, זה המון לב, וזה הרבה גוף ותנועה ותנועה של רגש וחיבור לעצמי וחיבור לאנשים. אני מאוד אוהבת את המרחב הזה, את האנשים בו. לפתוח את הלב, להיות מה שאתה, איך שאתה, חופש, ביטוי, מרחב של יצירה, מרחב של ריפוי. זו מציאות אחרת שאפשר להביע את העולם הרגש, את עולם הרוח, את עולם החומר, עם המון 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 ביטחון, תמיכה, פחד, רעד, אהבה. בואו! לפתוח את האהבה ליותר ויותר אנשים ולהרגיש אוהב ואהוב בקנה מידה הרבה יותר גדול. אני מוצאת כאן במה ומרחב להביע ולרקוד ריקוד חופשי. אני מאוד מאוד נהנית כאן. מצאתי פה, פגשתי הרבה חברים עם תחומי עניין משותפים, ואנחנו מבלים ומדברים על המון דברים גם מעבר לכאן. בשבילי מקצבי הלב זה הבית. אני ממש מרגישה פה בית. אפשר לי להתחבר לגוף שלי כמו שלא הייתי מחובר אליו אף פעם. והגעתי לפה די למקרה, ופשוט זה היה משחה של וואו, הגעתי הביתה. אני פה כבר שנתיים, ואני, זה הסוכריה השבועית שלי, אני לא, לא מבטר על זה כל שבוע, וזה כיף, זה משפחתיות ואהבה שיש במקום הזה, וחופש להוציא דברים מתוכך ולתת להם ביטוי.